אחרי הסטאף, אנחנו, וברגע שאנחנו יודעים שאנחנו כבר כאן, אנחנו עושים את מה שאנחנו קוראים לו אינסו. משיכה שמתחילה מצד שמאל, בערך במספר 7 בשעון, ועיגול עם כיוון השעון. אין אינסו טוב ואינסו פחות טוב. כל אינסו מתאים, והוא בעצם משקף את האנרגיה שלנו ברגע הזה. המטרה של האינסו היא בעצם לתת לנו להתחבר עם המרכז האנרגטי שלנו. אחרי שהתעוררנו עם השוט של הסטאף, אנחנו עכשיו מתחברים למרכז שלנו.